שלום לכולם, שמי אורן ואני מבקר האבקות וסרטים ואני לקחתי לעצמי פרויקט לסקר את כל היקום הקולנועי של מרוול. הפרק הבא בסדרה, איירון מן 3. ולמי שלא מכיר, כבר אני אסביר. אני עכשיו הולך לדבר על עלילת הסרט בקצרה, לדבר על חמישה דברים טובים שהיו בסרט, חמישה דברים רעים שהיו בסרט, סיכום קצר של הסרט ולתת לו ציון מ-1 עד 10, שיש גם 0 אם הוא היה קטסטרופה. אז, איירון מן 3, על מה הסרט בכלל? ובכן, לאחר מראות הסרט הנוקמים, טוני סטארק חווה התקף חרדה יותר גדול מאשר מעריצה של וואן דירקשן אחרי שמליק עזב את הלהקה. הוא לא יודע איך להתמודד עם זה, תוך כדי שהוא צריך להתמודד עם הטרוריסט החדש המנדרין שמאיים להרוג אותו ואת החברה שלו פפר פאץ. וזו העלילה בקצרה, וכעת אנחנו נעבור לחמישה דברים טובים שהיו בסרט. הילד הרלי קינר. תוך כדי שטוני סטארק מנסה להתמודד עם בעיית החרדה שלו ותוך כדי גם להתחמק מהטרוריסטים של המנדרין, הוא מגיע לעיירה קטנה שם הוא נתקל בילד הזה שהוא למעשה גרסה מוקטנת של טוני סטארק. הוא חכמולוג, הוא ממציא, והכי חשוב, הוא עוזר לטוני להתמודד עם בעיית החרדה שלו. אני בטוח שאותו ילד יהיה גורם מאוד משמעותי בהמשך היקום הקולנועי של מרוול. ומה זאת אומרת אף אחד לא רואה אותו יותר עד הסרט של האנד גיים? מה זה זה? המנדרין, לפחות הגרסה הראשונה של בן קינגסלי שהופיע בסרט. בהשוואה למה שאנחנו מכירים מהקומיקסים, זו הייתה גם ערבוביה של מחווה לדמות שהייתה בקומיקס, אבל גם עם טאץ' משלה כשבן קינגסלי הוסיף את הרפטואר השקספירי שלו לתפקיד. ליהוק מדהים, אני חושב שבן קינגסלי עשה עבודה מאוד טובה, אני אישית לא אהבתי את הטוויסט ואני אתייחס לזה אחרי זה, אבל בשביל הגרסה הראשונה שראינו של המנדרין בסרט, אני אישית מאוד אהבתי. איירון מן בכבודו ובעצמו. כשאני ביקרתי את הסרט השני, אני אמרתי שמאוד הפריע לי שהדמות של איירון מן עשתה למעשה רגרסיה ולא למדה שום דבר. פה אני יכול להגיד ההפך, אולי זה בזכות הבמאי החדש שיש בסרט שיין בלק, אבל הדמות מרגישה קצת אחרת, היא מרגישה שהיא מתפתחת. לאחר מראות הסרט הנוקמים, טוני סטארק אכול חרדה ופחד לגבי הדברים שהוא ראה שם והדברים שהוא יודע שהוא לא יודע איך להתמודד איתם. והוא פוחד לאבד את היקר מכל, הוא פוחד לאבד את פפר פאץ, הוא פוחד לאבד את החברים הקרובים אליו, והוא לא יודע איך להתמודד עם זה. ובסרט הזה הוא לומד להתמודד עם הפחדים וינסה כמיטב יכולתו להתמודד עם האסונות שעתידים לבוא. אבל כן, הדמות התפתחה, היא עברה איזשהו משבר רגשי והיא מנסה לפתור את זה, לעומת מה שקרה מקודם שהיא פשוט חזרה לצרות הראשונות שלה ונשארה במקום. זה התקדמות מצוינת לדמות ואני מאוד אהבתי את השינוי פה בטוני סטארק. פפר פאץ הבאדאס. אז אחרי 3 סרטים שבה היא פשוט הייתה דמזל אין דיסטרס לטוני סטארק, גם כאן הגלגל לא כזה השתנה, אבל בסוף הסרט אנחנו מקבלים משהו קצת אחר. לאחר שמוזרק לתוכה החומר של האקסטרימס על ידי הנבל הראשי של הסרט קיליאן, היא דווקא מקבלת כוחות על ומצליחה לכסח את הרע אחת ולתמיד. לא בכלל, אני אישית מאוד אהבתי את המראה של פפר פאץ הבאדאס ושמחתי לראות את זה, קצת שינוי מרענן. האיירון מנים. כשאנו מדברים על סצנת הסיום, אנחנו לא יכולים שלא להתייחס לקרב הגדול בין הטרוריסטים, הנבלים של קיליאן, לבין חליפות האיירון מנים שיצאו לעזור לטוני סטארק. זה, אתם יודעים, הוא דיבר כל פעם שיש לו מרק 47, מרק 535, ואתה לא באמת ראית את כל החליפות, מלבד גלימסים קטנים פה ושם. ואז ראינו את כל החליפות על המסך, וזה נראה נהדר, וזה נראה מדהים, וזה בדיוק כמו שאנחנו קראנו בקומיקס, שלאיירון מן יש 3,500 חליפות, ואנחנו רואים אותם כולם במכה אחת. סצנה מדהימה, קטע אדיר. אך כמו תמיד, כמו שיש דברים טובים, יש גם דברים רעים. המנדרין, או יותר נכון, המנדרין. אז כן, קיבלנו טוויסט בסרט הזה שבו גילינו שהמנדרין שחשבנו שהוא המנדרין, הוא לא בעצם המנדרין. זה למעשה תחבולה מצד הנבל הראשי של הסרט, קיליאן אולדריץ', וככה שהוא יצר את הפרסונה של המנדרין להרים על הממשלה וליצור טרוריסט, שלמעשה הוא בעצם זה שרוצה להשתלט על העולם. אני אישית לא אהבתי זה. אני יודע שמרוול מאוד נאמנים לקומיקס במידה אחת או אחרת לדמויות שהם מביאים מהקומיקס על גבי מסך הקולנוע, וזה הרגיש קצת נוסחה אחרת שאני אישית פחות התחברתי אליה. יכול להיות שזה היה בחירת הבמאי שיין בלק לעשות את המהלך הזה, אבל אני אישית לא כל כך אהבתי את הטוויסט, אני יותר אהבתי את בן קינגסלי בתור המנדרין. האיירון פטריוט? מה זה הדבר הזה? למה? מה היה רע בוור משין? כאילו, באמת?
הוא נותן את הכתובת למנדרין? תגיד, נפלת על השכל? קודם כל, מלבד העובדה שטוני סטארק הוא דמות ציבורית שככה שכל אחד בתכלס יכול למצוא אותו, הוא נותן לו את הכתובת בבית? דוד, חייך. קצת עמימות, קצת עמימות. אנחנו סרט אחד אחרי הסרט הגרנדיוזי של הנוקמים וישר מזנקים לאיירון מן 3. ועם כל מה שקורה עם איירון מן בסרט, המלחמה שלו עם המנדרין, הטרוריסט, ואף אחד מהנוקמים לא בא לעזור לו? לא יכול להיות שכולם באמת עסוקים כדי לעצור טרוריסט גלובלי? הניתוח של טוני סטארק בסוף הסרט. אז תנו לי להבין רגע, הוא מבצע את הניתוח בשביל להיפטר מהאיירון מן אחד ולתמיד, שכעת הוא מוציא בעצם את מקור הכוח של האיירון מן מהגוף שלו, ועכשיו הוא יכול לחיות חיים נורמליים. והוא עושה את זה רק עכשיו? אם הוא עושה את הניתוח עכשיו, מה מנע ממנו לבצע את הניתוח בסרטים הקודמים? הרי אם הוא פתאום עושה את זה בן רגע, הרי זה די הורס את הרעיון של איירון מן, לא? סיכום הסרט. בעוד איירון מן 2 מביא לנו נבל מצוין, אבל דמות לא כל כך טובה של איירון מן מבחינת ההתפתחות שלה, פה אנחנו מקבלים את ההפך. ההתפתחות הרגשית והמנטלית של איירון מן היא דבר שמאוד מאוד מרענן את הדמות. עצם העובדה שהתקפי החרדה שלו גורמים לו להתמודד עם הפחדים שלו, עם העובדה שהוא יותר מדי מגונן על החברה שלו, אשתו לעתיד, פפר פאץ, ועל החברים הקרובים אליו, והוא עכשיו צריך להתמודד עם הפחדים האלו. זה אומר משהו, כי זה טוב שבסרט המשך דמות מתפתחת רגשית ומנטלית. זה אומר שהיא מתקדמת לאיזושהי נקודה מסוימת, משהו שלא קיבלתי בסרט הקודם. לעומת זאת, הנבל, קילי לונדריץ', או נבל ממוצע טיפוסי שלא קיבלנו ממנו יותר מדי. אני שיתפתי את החצי הראשון של הסרט, שם חשבנו שהמנדרין זה בעצם בין קינגסלי, וזה היה ליהוק מושלם. הדימוי שלו היה טוב, קצת שונה מהקומיקס, אבל עדיין שומר על הנאמנות שהקומיקס בעצם שידר. וחבל שזה לא נשאר ככה. הטוויסט הזה לא חושב שאוסיף יותר מדי. טוויסט שאחרי שכבר מגלים אותו, אולי קצת צפוי לצורך העניין. ובגדול אבל, למרות שזה הייתה הנקודה החלשה העיקרית בסרט, הסרט עדיין היה טוב, הסרט היה הרבה יותר טוב לפי דעתי מהסרט השני, ולכן אני נותן לו ציון של 7/10. 7/10, סרט טוב, סרט המשך טוב, סרט מכבד לשושלת של איירון מן שנוצרה עד עכשיו, ואני מחכה לראות מה יהיה בפרקים הבאים שמתקשרים לאיירון מן. וזו הביקורת להפעם, וכעת אני מפנה את השאלה אליכם, האם אתם מסכימים איתי או לא מסכימים איתי? אשמח לקרוא תגובות ודעות כאן בעמוד היוטיוב, וכמו כן, אם אתם רוצים להישאר מעודכנים ולראות מתי אני מעלה את הביקורות האלו, תחצו על הלייק, תירשמו לערוץ, זה לא עולה כסף, ואני אראה אתכם בביקורת הבאה. תודה רבה שצפיתם.